الو مامي طفش اتكشرت اتجلجلتي אדם כותב את חייו כל השיחות אותה ניהל עם שיחה אחת כל האנשים שהכיר עם איש אחד כל הזמנים בהם חי הם זמן אחד קבלי את גורלך ואותו הוא הנצח אין ביכולתי לעשות דבר ולכן הוא בז לנצח מה אומרים שיש לה? שלא ישנה טוב בלילה אדם מצלם את חייו וכל הרגעים שצילם הם רגע אחד זה impossible זה peut-être une erreur מתחיל של הבריס צילם עץ אך לא ידע שהוא מצלם את אמו צילם דרך אפר לא ידע שהוא מצלם את אביו צילם התחלה וגילה שצילם את הסוף צילם את אהבתו וגילה שצילם את אהבתו אתה רוצה עוד משהו להגיד לאמא? אדם מתעד את חייו דרך מושאי אהבתו וכל המושאים הם אהבה אחת וכל השתיקות שקולות לשיחה אחת וכל השיחות שקולות לשתיקה